תאמר לך נפשי, קומר לך וסולי. שבת שלום חברים, פרשת השבוע, פרשת מקץ, מסופר בה שיעקב אומר לבניו, רדו למצרים ותביאו לנו אוכל. היה מדובר בשנות רעב, והאוכל הולך ואוזל, ויעקב שולח את הבנים למצרים, שהייתה בסיב תפארתה באותה תקופה, הייתה האימפריה הגדולה בעולם, להביא אוכל. האחים לא כל כך רצו, ומסופר שיעקב אמר להם תרדו, כי הוא חשש מקטרוג של בני ישמעאל ועשיו שיפתחו עליהם עין. ולמה שיפתחו עליהם עין? האחים הם שמחו ובטחו בקדוש ברוך הוא שידאג להם למזון גם אם הם לא ילכו למצרים לאסוף מזון. אבל בני עשיו וישמעאל יפתחו עין ויגידו שאבותיכם, אברהם ויצחק, כשהיה רעב הקדוש ברוך הוא כן אמר להם ללכת וללקט מזון, לעבור ממקום למקום, ממקום של רעב למקום של פחות רעב. אז למה אתם לא עושים את זה? מזה יעקב חשש, ולכן הוא שלח אותם לעשות השתדלות בדרך הטבע. תורת החסידות מסבירה שלאסוף מזון במובן הרוחני, מזון משתייך לחוכמה, זה המקבילה הרוחנית, שגם היא הופכת להיות חלק ממוחו של האדם, כמו המזון שהופך להיות חלק מגופו של האדם. והאחים לא רצו ללכת למצרים, ששם היו חוכמות של אומות העולם, כי הם ידעו שכל החוכמה נמצאת בתורה לבדה, ולא צריך שום חוכמה אחרת. אבל למה בכל זאת יעקב שלח אותם? כי זו התקופה של גלות. וגם אנחנו היום, גם חכמי ישראל, לפעמים נעזרים בחוכמות העולם, באסטרונומיה, ברפואה, אף על פי שבאמת באמת כל החוכמות נמצאות בתורה, אבל בגלל הגלות אנחנו לא רואים את זה בתוך התורה. בעזרת השם, גם אנחנו שנלמד את החוכמות שלפעמים צריך לצורך פרנסה ודברים כאלה, אבל נזכור שבאמת כל החוכמות הן בתורה, ובעזרת השם נגלה את זה בגאולה האמיתית והשלמה, שאז התורה תתגלה במלוא תפארתה ולא יהיה יותר העלמות והסתרים. אז בעזרת השם שנזכור תמיד שהתורה היא מקור כל החוכמות, בעזרת השם נגיע לגאולה האמיתית והשלמה תכף ומיד ממש. שבת שלום חברים.